בוקר טוב, צומת חשמלאים. השעה עכשיו 8:52. זו ההגרלה עבור כל החברים ששילמו על הסימולטור. מה שאנחנו נשתמש באזור הזה זה כמות ההקפצות. כל פעם שאני אלחץ זה יקפוץ. אז אנחנו ניקח מספר 10 הקפצות ונראה מה קורה, ואז לפי המספר הזה נעשה הקפצות חוזרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 הקפצות נוספות, וזה בעצם יבחר לנו את הזוכה. אז אמרנו 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אלמוג יוסף, מזל טוב אחי.